שלנו. אנחנו בזום. שיעור יהדות והורות לפרשת לך לך, וקראתי לשיעור הזה מדריך לשינוי. אז פרשת לך לך, יש בה כמה נושאים. אברהם עולה לארץ, שרה בבית פרעו, יש את הפרידה מלוט, יש את ההבטחה לירושת ארץ ישראל, יש מלחמה עם חמשת המלכים, יש את ברית בין הבתרים, יש את הסיפור על הגר וישמעאל, יש את מצוות המילה של אברהם, והבשורה שיצחק יגיע. זה מה שיש בפרשת לך לך, ואנחנו היום בפסוק אחד של הפרשה. יש 126 פסוקים, אנחנו בפסוק אחד וגם לא ממש את כולו. אז השאלה שאנחנו מנסים לענות עליה, לפחות אני שואלת, זה בשביל מה אנחנו צריכים בכלל, כאילו אני טוענת שצריך מדריך לשינוי. הנה אבא מגיע. ואני שואלת, את השאלה, בשביל מה בכלל צריך? בשביל מה צריך ליווי של מדריך? על מנת לעבור תהליכים של שינוי שהם באמת אמיתיים ופנימיים. ואני מקווה שהשיעור הזה יעזור לנו לענות על השאלה הזאת. אז הפרשה שלנו, פרשת לך לך, זה פרשה השלישית בחומש בראשית. בשיעור שעבר דיברנו על הרעיון של חושך ואור, שזה בעצם רעיון של גם אור זה שמחה, דיברנו על חגים, על שמחה, וחושך זה צער או כאב. ודיברנו על הסדר של הבריאה האלוקי, שבו יום הוא קודם כל ויהי ערב, ורק אחר כך יהי בוקר, וקישרנו את העניין לפסוק האחרון של פרשת בראשית, שעוסק בנוח, ונוח מצא חן בעיני אדוני, ושזה לכאורה הפסוק הזה לא במקום הטבעי שלו, כי עדיף היה שהוא יהיה בתחילת פרשת נוח ולא בסוף פרשת בראשית. ואז ראינו שכמו שבבריאה עצמה, האור נברא רק אחרי החושך, גם ככה האור, התקווה בצורתו של נוח, הגיע בזמן הכי חשוך של פרשת בראשית, שזה כשהקדוש ברוך הוא עומד להביא את המבול לעולם. גם פרשת נוח בעצם מתחילה בחושך, היא מתחילה במבול, והיא מסתיימת באור. באיזה אור היא מסתיימת? בהגעתו של אברהם אבינו לעולם. וזה הסיום כאילו של פרשת נוח. והרמי מלובביץ' מסב את תשומת ליבנו לעוד עניין מאוד מעניין בדבר הזה. הוא אומר, פרשת בראשית היא מתחילה בבריאת העולם ומסתיימת בצער של הקדוש ברוך הוא על זה שבני אדם השחיתו את דרכם ועל ההחלטה של הקדוש ברוך הוא להביא את המבול. זאת אומרת, הפרשה מתחילה בשמחה ומסתיימת בצער. ובפרשת נוח, אומר הקדוש ברוך הוא, הפרשה מתחילה במבול, ואז היא מסתיימת בהגעה של אברהם אבינו, שזה בעצם הפוך, היא מתחילה בצער ומסתיימת בשמחה. והפרשה שלנו, פרשת לך לך, זו פרשה הראשונה בעצם, היא אומנם השלישית, אבל היא הראשונה בחומש בראשית, שהיא מתחילה ומסתיימת באותו עניין, וכל העניין הוא פרשה, הוא עניין שמח. מה הנושא השמח של הפרשה הזאת? שזה בעצם תחילת קיומו של העם היהודי. אז אנחנו פוגשים בעצם לראשונה בפרשת לך לך את הרעיון של המונותואיזם, ואנחנו פוגשים את אברהם אבינו ואת שרה אמנו, שזאת בעצם ההתחלה שלנו, של העם היהודי. אבל הרבי מלובביץ' כמו תמיד לוקח אותנו לעומקים או לגבהים, אתם לא רוצים להסתכל על זה, אחרים לגמרי. והוא שואל שאלה, למה בכלל התורה ערוכה בצורה כזאת שהפרשות של בראשית ונוח מכילות נושאים סותרים, ופרשת לך לך היא הראשונה שמשדרת עניין אחד? שזו שואלה מעניינת. הוא אומר, אם התורה הייתה מעבירה את הפסקים האחרונים של בראשית לנוח, ואת הפסוקים האחרונים של נוח לפרשת לך לך, אז גם פרשת בראשית הייתה כולה שמחה, וגם פרשת נוח הייתה כולה עניין אחד. כאילו למה התורה עושה את זה? למה התורה בנתה את זה בצורה כזו? והוא מסביר שבמבט יותר לעומק אנחנו יכולים לראות שפרשת בראשית מתארת בעצם את המעשים של הקדוש ברוך הוא בעולם. ופרשת נוח מתארת בעצם את הניסיונות של בני האדם להסתדר בעולם, שזה נושא אחד וזה נושא שני.
ופרשת לך לך עוסקת בשילוב של שני הדברים האלה. זה פעם הראשונה שזה משתלב. יש שיתוף פעולה בין הקדוש ברוך הוא לבני האדם. מה שלא היה לא בפרשת בראשית ולא בפרשת נוח. כל אחת מהם התעסקה בעניין אחר. בראשית רק בקדוש ברוך הוא, ונוח בבני האדם. הפעם יש שילוב של, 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 של שיתוף פעולה בין בני האדם. אנחנו מתחילים בפרשת לך לך, בפרשה הזו שלנו, מתחילים לקרוא על התחברות אמיתית אחרת מסוג אחר בין הקדוש ברוך הוא לברואים שלו, באיזה כשהקדוש ברוך הוא מורה לאברהם אבינו ללכת ולהפיץ את שמו בעולם. ואברהם מצידו עושה את זה במסירות נפש מאוד גדולה. וכאן באמת מתחיל שיתוף אמיתי בין הקדוש ברוך הוא לבני אדם. כי גם כשהקדוש ברוך הוא דיבר עם נוח, נוח לא דיבר עם האנשים, הוא לא יצא אל האנשים לבשר להם שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו ושיש קדוש ברוך הוא, הוא לא עשה את זה, הוא התעשה, הוא עשה מה שאמרו לו, הוא בנה את התיבה. כששאלו אותו, הוא בנה את התיבה במשך 120 שנה, כששאלו אותו מה תעשה, הוא ענה, קדוש ברוך הוא עומד להביא מבול על העולם, אבל הוא לא יצא כדי להפיץ את הבשורה, הוא נשאר בו באותו מקום. וזאת הסיבה, אומר לנו רבי מלובביץ', שהקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו מיד בפתיחת הפרשה, לך לך מארצך ומלדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. הוא אומר, קודם כל אתה צריך להתרחק מכל מה שמוכר לך, מהערכים הישנים, עם כל מה שאתה מכיר, מהרגלים שלך. למה? כי שיתוף פעולה עם הקדוש ברוך הוא דורש מאמץ חדש לחלוטין, משהו לא מוכר. זה צריך, השיתוף פעולה הזה דורש מהאדם להתקדם מעבר למה שהבן אדם מסוגל בכוחות האישיים שלו, כמו שנוח היה, כן? פה הקדוש ברוך הוא מבקש מאברהם אבינו להפוך להיות משהו שהוא מעבר לכוחות האנושיים הרגילים. הוא אומר לו בעצם, אני רוצה להפוך אותך להיות כלי לקדושה, כדי שאתה תהיה שותף באמת לתוכנית של הקדוש ברוך הוא, במימוש של התוכנית האלוקית של הבריאה. זה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא מבקש. אז בתורה אנחנו באמת, כאילו בפרשת פוגשים את אברהם אבינו שהוא כבר בן 75. כתוב לנו, ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן. זה המקום שבו אנחנו פוגשים את חרן. וזה מעניין מאוד לראות שהתורה מדלקת על חלקים מאוד משמעותיים בחיים של אברהם אבינו. במדרשים, במדרש בראשית, במדרש תנחומה, חז"ל מספרים לנו על אברהם אבינו שכבר בגיל 3, במילים של המדרש, הכיר את בוראו. כבר בגיל 3 הוא ניפץ את הפסלים של אביו, כבר בגיל 3 הוא הלך נגד כל מה שהיה מוכר לו מסביבו, נגד אבא שלו ממש. הוא הושלך לכבשן האש בגלל האמונה הזאת שלו, וניצל כמובן, ועוד כל מיני דברים. זאת אומרת שבמשך 72 שנה, מגיל 3, כשהוא הכיר את בוראו, עד שאנחנו פוגשים אותו, הוא המשיך להתמסר יחד עם אשתו שרי להפצת האמונה בבורא עולם, אבל לנו אין שום היכרות איתו בתורה. זה נורא מעניין שזה כבר מודיע לי שעוד 10 דקות אנחנו ייגמר לנו הזמן. אז אוקיי, רק שנדע שעוד 10 דקות זה יקפוץ לנו. זה עבר מהר. אז הרבי מלובביץ' מסביר שהדבר הזה מכוון, כל הסיפור הזה הוא מכוון לגמרי, לא סתם התורה משמיטה מהסיפור 72 שנה בעצם, מהיום שהוא נולד עד שאנחנו מכירים אותו 75 שנה, למה? כי רק בנקודה הזאת... סליחה? רק אצלי כפור? נראה לי שכן. הרבי בלובביץ' מסביר שההיכרות שלנו דווקא עכשיו עם אברהם אבינו כשהוא בן 75 שנה היא מכוונת. זה לא משהו שהוא לא סתמי. למה זה מכוון? כי רק בנקודה הזאת שבה נוצר קשר בין אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, מצידו של הקדוש ברוך הוא, בעצם מתחילה ההיווצרות של העם היהודי. והרעיון הזה הוא רעיון שמאוד חשוב ומרכזי וקשור למהות שלנו כעם יהודי. עד לנקודה הזאת, בעד שהוא בן 75, עד שהיה הפנייה של הקדוש ברוך הוא אל אברהם אבינו,
הוא היה, אברהם אבינו, אדם ככל שאר בני האדם בעולם. הוא היה אמנם בן אדם מאוד מיוחד, מיוחד במינו, אבל עדיין הוא היה אדם ככל האדם. הייחוד שלו, אפילו הוא היה בזה שבכוח השכל שלו ובכוח ההבנה העצמית שלו, הוא הצליח להגיע למקום שבו יש לו היכרות עם הבורא, שהוא מבין שיש בורא לעולם. למרות שלא היה אף אחד שלימד אותו את זה. וזאת כמובן דרגה מאוד גבוהה של בן אדם. אבל זה עדיין לא עושה את אברהם אבינו שונה מכל שאר בני האדם. עם כל כמה שזה קשר מאוד נעלה ומאוד גבוה, זה קשר מוגבל. הוא מוגבל כי הוא תלוי במידת ההבנה ובינת השכל האנושי שיש לבן אדם. והנקודה הזאת אני רוצה שנייה לעצור ולרדת איתה טיפה יותר לעומק כדי שנבין אותה יותר טוב. כי כשאנחנו אומרים שאנחנו מוגבלים ושהשכל האנושי שלנו מוגבל, זה לא נשמע כל כך טוב, אבל האמת היא שזאת האמת. כי אנחנו יצורים מוגבלים מעצם היותנו. זאת אומרת, הגוף שלנו מוגבל, הוא מוגבל, הגוף שלנו הוא גבול. הוא לא מתפרס על כל העולם כולו, אלא כל גוף תופס איזשהו נפח במרחב ויש לו גבולות לגוף. לגוף עצמו יש גבולות. גם השכל שלנו יש לו גבול מעצם היותו נתון בתוך קופסה. אז הוא מוגבל בתוך הקופסה. הקופסה שהיא הגולגולת שלנו היא הגבולות של השכל שלנו. הוא לא יכול להתפשט ולגדול מעבר לגודל של הקופסה. במובן הזה מוגבל, זאת אומרת המילה מוגבל זה מהכיוון, במובן של גבול, במובן שיש גבול, אי אפשר להתפתח מעבר לזה, יש מעצור, יש חסימה. תחום. אני בכוונה משתמשת במילה מוגבל, אנחנו גבולות, כן זה תחום, אבל התחום הזה עושה אותו מוגבל, הוא שם לו גבול שהוא מעבר לזה לא יכול לגדול. תחשבו על זה שעד לא מזמן, בני אדם חשבו שיש שישה צבעים בסיסיים בעולם. זהו. לא רואים, אז אין. רק כשהטכנולוגיה התחילה להתפתח, פתאום באמצעות מכשור, גילו שיש עוד שני צבעים שלא ידענו על קיומם, קוראים להם אינפרה אדום ואולטרה סגול. מי ידע שזה קיים בכלל? בעין המוגבלת שלנו, האנושית שלנו, אי אפשר לראות את זה. בעין בלתי מזוינת אי אפשר לראות את זה. צריך להשתמש במכשור מסוים, מתוחכם מאוד, כדי שיאפשר לעין האנושית שלנו המוגבלת לראות משהו שבלי המכשור הזה היא לא מסוגלת לראות. זה נותן לנו להבין שאנחנו מוגבלים. יש הגבלה לכמה אנחנו יכולים לראות בעולם הזה. או לדוגמה אחרת, שמיעה. אנחנו שומעים וחושבים שכל מה שאנחנו שומעים זה מה שיש, אבל זה לא נכון. היום אנחנו יודעים באמצעות טכנולוגיה שיש גלים אולטרסונים, אלה גלים גבוהים שהם מעבר ליכולת השמיעה של האוזן שלנו. יש משרוקיות ששורקים בהם, הכלב שנמצא ליד כואבות לאוזניים, אבל אנחנו לא שומעים שום דבר, כי זה בתדר מעל או מתחת, לא משנה, היכולת של האוזן האנושית שלנו לשמוע. זה מעבר למה שאנחנו מסוגלים לשמוע, מעבר למה שאנחנו מסוגלים לראות, מעבר למה שאנחנו מסוגלים לשמוע. אז זה לא אומר שאין עוד צלילים, וזה לא אומר שאין עוד צבעים, וזה לא אומר שיש עוד הרבה דברים שאנחנו לא יכולים לראות, זה רק אומר שאנחנו בגלל המוגבלות שלנו לא מסוגלים לראות. האמת היא שאם, אתה רואה, בקבוק מים הזה שנראה לנו שקוף, אם היינו שמים את הטיפת מים מתחת למיקרוסקופ, לא היינו נוגעים במים האלה. אם היינו באמת רואים, כמו שרואים במיקרוסקופ, מה יש בתוך המים האלה, לא היינו שותים, כי זה כמו גן חיות נראה מתחת למיקרוסקופ. אז נעשה איתנו חסד מאוד גדול שזה נראה לנו שקוף, ולכן אנחנו שותים את זה. אם העיניים שלנו היו כמו מיקרוסקופ, לא היינו נוגעים בזה, לא היינו שותים מים, כי זה לשתות גן חיות. ראיתם פעם טיפת מים מתחת למיקרוסקופ? כמה חיים יש בפנים? כמה חייס יש בפנים? מלא. אז אנחנו צריכים לאמץ לעצמנו גישה קצת יותר ענבה של להכיר בעובדה שאנחנו מוגבלים. להכיר בעובדה שיש גבול ליכולת שלנו לקלוט ולהבין את העולם. יש גבול לשכל. אז כשאנחנו מדברים על אברהם אבינו ואנחנו אומרים, עם כל כמה שהוא היה מיוחד
במינו, ביחס לשאר בני האדם, עדיין הוא היה מוגבל מכיוון שכל מה שהוא הגיע אליו, הוא הגיע אליו באמצעות החושים שלו, השכל שלו, הראייה שלו. כן, הכל בא ממנו, כמו שבא מאיתנו, שאנחנו רואים רק טיפת מים שקופה, או אנחנו שומעים רק צלילים מסוימים. רק כשאברהם אבינו היה בן, רגע, אני צריכה לשתות מהמים. רק כשאברהם אבינו הגיע לגיל 75, נוצר הקשר בינו לבין הקדוש ברוך הוא, והקשר הזה זה הקשר שבעצם ניפץ את הגבול של המוגבלות האנושית של אברהם אבינו. מה זאת אומרת? מכיוון שזה היה הרגע שבו הקדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו והעלה אותו לדרגה ממעמד רגיל של בן אדם רגיל למעמד של אדם יהודי. ואדם יהודי הוא קשור בעצם המהות שלו עם הקדוש ברוך הוא, והקשר הזה זה קשר שמאפשר לו להגיע אל מעבר לגבולות של היכולת האנושית הרגילה. זה כמו קשר אולטרה סגול, משהו כזה. זה קשר אחר. למה? כי זה קשר שלא מבוסס על הבנה שכלית, אלא קשר שטבוע בעצם המהות שלנו, בעצם היותנו, כמו קשר שטבוע בין אבא לבן, כן? כמו שהבן הוא חלק מהאבא, כן? ממש, ככה אנחנו, העם היהודי, חלק מהקדוש ברוך הוא. ומכיוון שכך יש לנו יכולת, כן, מי שרוצה, יש לנו את היכולת להגיע להבנה שהיא מעבר ליכולת השכל המוגבל האנושי. מכיוון שיש לנו את הקשר המיוחד הזה, הספציפי עם הקדוש ברוך הוא. וכשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך, הוא בעצם אומר לו, תעזוב את כל מה שהיית עד עכשיו, ולך למהות עליונה אחרת לחלוטין. אתה עכשיו עוזב את מה שהיית, ואתה הולך ללמוד להיות אחר. אתה הולך ללמוד את הכלים איך להיות אחרת. איך אתה יכול לנצל את להיות כלי ליכולת שאני נותן לך עכשיו, שהיא מעבר ליכולת האנושית הרגילה, ההבנה של האנושית הרגילה. זה עוד שנייה ממש התנתק לנו. אז אני אמשיך ואז אני אחזור על עצמי. הרב יובל כהן אשרוב, הוא מעלה נקודה מעניינת. הוא אומר שהדיבור הראשון של הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו היה באמת לך לך. דווקא בנקודה הזאת של הזמן שאברהם אבינו היה בן 75, מכיוון שרק אז אברהם אבינו בעצם הגיע למצב של יציבות כלכלית, של יציבות חברתית, הוא היה במעמד מכובד בחרן, בארם נהריים, ועצם הפנייה של הקדוש ברוך הוא דווקא בשלב הזה לאברהם אבינו היא ניסיון עצום. כי הוא מבקש ממנו במצב שהכי נוח לו, כן, פרשת נוח הרגע עזבנו, במצב שהכי נוח לו בחיים, הוא הגיע למנוחה ולנחלה. דווקא במצב הזה הוא אומר לו, עכשיו, הנה נגמר לנו הזמן, אז אנחנו, דווקא במצב הזה, הוא בא ואומר לו, לאברהם אבינו, קום ולך, לך לך, לך, עכשיו תקום ותלך, תעזוב את הכל ותלך. וזה נקודה מעניינת, הנקודה הזאת שהוא מעלה. דווקא בשלב שאברהם אבינו הוא במצב כלכלי יציב, במצב חברתי יציב, דווקא בשלב הזה הקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, לך לך, קום ולך, קום ולך. אני חוזרת על עצמי עד שכולם יחזרו ויצטרפו אלינו, אז אני חוזרת על הדברים שכבר אמרנו, שאנחנו, עוד הפעם, שהדיבור הראשון של הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו, הוא דווקא, בנקודת זמן מעניינת, כשהוא מבוסס מבחינה כלכלית, שהוא מבוסס מבחינה חברתית, כשיש לו מעמד נכבד, שהוא התיישב כמו שצריך כבר, נוח לו, הוא במצב של נוח. אני במצב נוח, ודווקא בשלב הזה, דווקא בנקודת הזמן הזאת, מוצב לו הניסיון הכי גדול, תעזוב את הכל, וקום לך תהיה משהו אחר, לך תהיה דבר אחר. מצפה לך, אם אתה רוצה להשתנות, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה חייב לקום
ולזוז מהמקום שלך. אתה לא יכול להמשיך להיות באותו מקום ולצפות להשתנות. אם אתה רוצה את השינוי הזה, אם מעניין אותך השינוי הזה, אתה חייב להזיז את עצמך. אתה חייב ללכת למקום אחר. אתה לא יכול להישאר באותו מקום. הוא אומר, והניסיון הוא מאוד גדול, כי לא אומרים לך לאן ללכת, אומרים לך לך. כאילו, תתחיל לנוע, סע. יש עוד נקודה מעניינת שהרב אשלג מדבר עליה, גם בכל עוד מקומות מדברים עליה בחסידויות, אבל אחד העובדות, הסדר של הפסוק הזה הוא סדר מוזר. זה סדר מאוד מוזר כשאומרים לבן אדם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. כאילו, הסדר ההגיוני היה צריך להיות שבן אדם עוזב מקום מסוים והולך, נגיד עכשיו אנחנו רוצים ללכת לשדה התעופה, הלוואי שאפשר היה, אז קודם יוצאים מהבית, ואז יוצאים מהעיר, ורק אז יוצאים מהארץ, כאילו, וכאן הסדר הוא הפוך. לך לך מארצך וממולדתך מהעיר ומבית אביך. מה זה הסדר ההפוך הזה? זה לא מסתדר הסדר ההפוך הזה. אבל התורה בעצם מראה לנו כאן את הסדר הנכון של השינוי. מהו הסדר שבו עושים שינוי? הסדר שבו עושים שינוי זה קודם כל מתחילים עם הדברים שאחוזים פחות חזק אצלנו כבני אדם. מה טבוע בנו הכי הכי חזק? בית אבא, בית אמא, הילדות שלנו. כל הדברים שקרו לנו אז בילדות, כל ההרגלים שרכשנו כבר אז, אלה הדברים שטבועים בנו הכי עמוק, אלה הדברים שחקוקים בנו הכי חזק, וזה הטבע שלנו בעצם. יש גם, רק אחר כך זה המנהגים של הסביבה שאימצנו לעצמנו, מנהג של מה כמו העיר למשל, מחברת השווים, החברה שלנו, החברה שלנו, אלה דברים למידה שלנו, אלה דברים שמתפספים לנו אחר כך, שזה כאילו העיר והכפר, ורק בסוף בסוף זה המדינה, אלה הדברים שהם יותר רחוקים מאיתנו. אז התורה באה ואומרת לנו, הדרך להשתחרר מהרגלים ומהדברים שמרגישים, שמוטבעים בנו, זה הסדר. לך לך. קודם כל תעזוב את הארציות. את הארץ, מה שרחוק ממך יותר, את הרגלים החדשים, היותר חדשים. אחר כך לקלף את הגלדים של הבצל ולחדור יותר פנימה אל דברים שמוטבעים עמוק יותר, ורק בסוף בסוף אפשר להגיע לשורש השורשים, לקור של העניין, לליבה, להרגלים ולדברים שהוטבעו ונחקקו בנו מבית אבא ואמא. וזה באמת הסדר, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך. זה סדר של שינוי. מי שמנסה לדלג, לקצר תהליכים ולקפוץ, יוצא שכרו בהפסדו, בסופו של דבר. אז הדרך, כל זמן, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שאתה תקוע בתוך התבניות שלך, אלה שחקוקות בך מאז הילדות, מאז הבחרות, מאז שנות בגרות שלך, כל זמן שאתה תקוע שם, אתה לא יכול לראות את הארץ שאני רוצה להראות לך, אל הארץ אשר אראך. אני כרגע לא יכול להגיד לך על זה שום דבר, כי אתה עדיין תקוע במקום אחר שאתה לא יכול לראות את מה שאני רוצה להראות לך. אז הדרך היא ללכת, קודם כל להתחיל ללכת, לך לך. והתורה מספרת לנו בכלל על האבות שלנו שהיו בהליכה מתמדת. אברהם אבינו, גם אחרי שכבר הגיע לארץ ישראל, הוא לא הגיע אל המנוחה ואל הנחלה. אין לו נוח יותר לאברהם אבינו. נגמר לו הנוח. מיד ציווה אותו הקדוש ברוך הוא, קום ויתהלך בארץ. איך שהוא הגיע? קום ויתהלך בארץ. שכם, בית אל, חברון, באר שבע, גרר, מצרים. אברהם, עוד הפעם, בניגוד לנוח, שנשאר במקום אחד ובנה תיבה במשך 120 שנה, אברהם אבינו לא נח לרגע. מהרגע שנוצר הקשר בינו לבין הקדוש ברוך הוא, היה בתנועה מתמדת. הוא לא הפסיק ללכת ממקום למקום. והתורה בעצם באה ואומרת לנו, זאת העבודה שלכם. זאת עבודת חייכם. לא לעמוד במקום אחד. לא לנוח על זרי הדפנה, לא לנוח על השמרים לטפוח, אלא לזוז, ללכת הלאה, להשתנות, לא להסתפק במה שיש, לנסות לשאוף הלאה, להוציא מעצמנו יותר, כי אפשר,
אפשר להגיע לשם. אנחנו יודעים, ואנחנו גם רואים מהפרשה, שיש שלושה מעגלים עיקריים שמשפיעים על ההתפתחות של האדם. התא המשפחתי, בית אביך, המשפחה המורחבת והחברים, מולדתך, והחברה שבה בן אדם חי, שזה בית אביך, ארצך, מארצך. וזה מעניין גם לראות שגם תיאוריות התפתחויות בפסיכולוגיה, כמעט כולם, של פרויד, של אריקסון, של פיאז'ה, כולם מדברים על שלבים של התפתחות. כולם מפתחים, מחלקים את אופן ההתפתחות של בן האדם, של בני האדם לשלבים, מהינקות עד הבגרות. כשכל שלב מאופיין במיומנויות רגשיות, מוטוריות, שכליות, שהבן אדם צריך לרכוש אותם כדי שיוכל להתקדם הלאה כמו שצריך לשלבים הבאים. וזה מעניין לראות שגם ההתפתחות שלנו כבני אדם מבחינה פסיכולוגית מתרחשים באופן הכי משמעותי במעגל הראשוני, שזה התינוק עם ההורים שלו, התינוק עם אמא, התינוק עם אבא, התא המשפחתי. זאת האינטראקציה הכי הכי חזקה שיש. על פי אדלר, אלה השנים הכי מעצבות של בני האדם, הגילאים האלה בין 0 ל-5-6. זה השנים שבהם הילד, הפעוט ואחר כך הילד הקטן, הם לומדים על העולם דרך התבוננות, על מה שנעשה מסביבם, והם מסתכלים על האנשים מסביבם, ודרך זה מבינים מי אני, איך אני אמור להתנהג בעולם, מי הם אנשים אחרים, מי הם האנשים בעולם, איך אנשים אחרים אמורים להתנהג, והוא מסיק מסקנות לגבי המקום שלו בעולם, לגבי מקום של אנשים אחרים בעולם, והדברים האלה משפיעים מאוד על עיצוב האישיות של הבן אדם, כל הדברים האלה שהוא חווה, רואה ומתנסה בהם. וברגע שהילד גדל ומתחיל לצאת מהבית למסגרות חינוכיות אחרות, מתפתחים השלבים האחרים. ובשנות הנערות ואחר כך ההתבגרות, מתגבשת האישיות לכלל של אדם בוגר. זה השלבים שדיברנו. אז אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו יכולים להקביל את שלושת השלבים, את שלושת המעגלים העיקריים האלה של התפתחות האדם למה שהפרשה מלמדת אותנו. מעגל התא המשפחתי, שהוא בית אביך, מעגל המשפחה המורחבת, שהוא מולדתך, ומעגל החברתי הגדול יותר, שהוא ארצך. אז יש לנו כאן תוכנית פעולה מסודרת ומאורגנת, שמתווה לנו בעצם את הצעדים שאנחנו צריכים לקחת כדי לחולל שינוי בחיים שלנו. יש לזה התחלה, אבל אין לזה בהכרח סוף, כי אנחנו מתחילים באיזשהו מקום, אבל אנחנו לא יודעים לאן זה יגיע, לאן אנחנו הולכים, לארץ אשר אראך, אנחנו לא יודעים איפה זה ייגמר. הדבר הזה. בעיקר בגלל שאנחנו גם רואים שבכל פעם שמגיעים, לפחות בדוגמה של אברהם אבינו, הוא צריך לקום וללכת עוד הפעם. כאילו, אין, זה לא נגמר המסע הזה, זה כל הזמן תקום ללכת. ללכת ללכת מה, ללכת כי כולם הולכים, הולכים אל הלא ידוע. דוד אגמון מאתר מודעות כותב שמובא בשם הארי הקדוש, שאין אדם דומה לאדם אחר מיום בריאת העולם, מיום בריאת העולם והלאה, ואין אדם אחד יכול לתקן את מה שעל חברו לתקן. כלומר, שלכל אדם יש את הייעוד שלו, ואת התפקיד המיוחד שלו, ואת התיקון שהוא צריך לעשות בחיים שלו. תיקון מבחינת שינוי. את אותו עניין ייחודי שבשבילו ירדה הנשמה שלו לעולם הזה. ובעצם כהורים אנחנו יש לנו בעצם אחריות על נשמות שירדו לעולם, ואנחנו חלק מהמסע שלהם, שלהם בעולם הזה. וילדים הם הרבה פעמים, אם שמים לזה לב, הם מראה שמשקפת להורה בדיוק איפה הוא צריך להשתנות. ואיך אנחנו יודעים את זה? מה המראה הזאת בעצם אומרת? איפה צריך להשתנות? מה התל, כאילו מה אומר? איפה שהכי לא נוח לו עם הילד? איפה שהילד הכי מעצבן אותו? איפה שהילד הכי מכעיס אותו, את ההורה? איפה שהילד הכי מכאיב לו להורה? אלה המקומות שההורה צריך לעבוד עליהם. זה המקום שבו צריך להשתנות. זה המקום שממנו צריך לזוז וללכת למקום אחר. זה המקום, זה העבודה של השינוי. אנחנו רואים את זה בכלל עם אנשים, ככל שבן אדם יותר קרוב אלינו,
החיכוך שלנו איתו הוא יותר גדול, ואנחנו יותר מרגישים איפה הוא נוגע לנו, איזה נקודות הן נקודות התורפה שלנו. את נקודות התורפה שלנו אנחנו יכולים באמת לראות רק מאנשים שהם באמת באמת קרובים אלינו. כי אז אנחנו שם חשופים לגמרי, ולכן זה נוגע איפה שזה צריך לגעת, איפה שצריך, על המקומות שצריכים לעבוד עליהם. ושינוי זה דבר מאוד קשה. להבדיל, אנחנו לא, אנחנו בני אדם, אנחנו לא קופים, אבל אנחנו גם חיה, אנחנו גם בעל חיים. יש קופים באפריקה, לא זוכרת איך קוראים לסוג הזה של הקופים, אבל זה, יש אנשים גם מרושעים מאוד שאוהבים ללכוד את הקופים האלה, יש להם ביקוש לקופים האלה משום מה, ומסתבר שקופים, במיוחד הקופים האלה, מאוד אוהבים מלח, והם אוהבים את הפרווה שלהם, את הקופים, אז הם לא רוצים לעשות להם חור בפרווה. אז איך הם תופסים את הקופים האלה? הם עושים חור בגזע של עץ, מספיק גדול שהקוף יוכל להכניס אליו את היד, אבל הם מכניסים בתוך, בתחתית החור, עושים גוש מלח, שברגע שהקוף מכניס את היד שלו, הוא לא יכול, ותופס את הגוש של המלח, הוא לא יכול להוציא את היד מאחור יחד עם הגוש של המלח, כי זה גדול מדי כבר בשביל לצאת מאחור. זה לא. עכשיו, הקוף רואה את הצייד מתקרב אליו, הוא יודע שהוא הולך למות, הוא רועד מפחד, והוא לא משחרר את הגוש של המלח. זה, ברור, זה קוף, כן, זה לא אנחנו, אבל אני מספרת את זה כי יש כאן בשבילנו שיעור, שגם אנחנו לפעמים כל כך דפוסים, כל כך אחוזים, בתוך מה שמוכר לנו, בתוך מה שידוע לנו, בתוך מה שאנחנו כבר מכירים, שאנחנו יכולים אפילו במרכאות למות, ולפעמים אשכרה למות, ובלבד שלא להשתנות. ובלבד שלא לשנות, ובלבד שלא להשתנות. לדוגמה, הכי פשוט, זה סיגריות. אנשים שמעשנים סיגריות, הם יודעים שזה יהרוג אותם. למרות שיש להם סבתא בת 210 של נשנה אסקורט כל החיים ולא מתה, בסדר, אבל יודעים היום, יודעים, יש הזהרה על הקופסה, אנחנו יודעים מה זה עושה. ועדיין השינוי הוא כל כך קשה, שאוחזים את זה ולא עוזבים. מספרים לתירוצים ומוצאים רציונליזציה, ואנחנו מסדרים לעצמנו את הדברים ככה שזה לא יפריע לנו להמשיך לחיות את החיים שלנו, ובלבד שלא נתאמץ להשתנות. כי זה כל כך קשה להשתנות, זה כל כך קשה להשתנות, כל כך קשה לשנות דברים, כל כך קשה לשנות הרגלים שנטועים בנו, ובעיקר אלה שנטועים בנו משנים קודמות, משנים של הילדות. אז עם כל כמה ששינוי קשה, אסור לתת לדבר הזה של השינוי להפחיד אותנו עד כדי כך שזה משתק אותנו, כמו הקופים האלה עם המלח. אנחנו יודעים שזה קל יותר להתקבע במקום אחד ולא לזוז, וזה הכי קשה לעזוב את המוכר וללכת על מקום לא ידוע, אבל רק ככה משיגים דברים. אי אפשר להשיג דברים אם לא זזים ולא הולכים למקום אחר. אנחנו יודעים שאומץ זה לא היעדר פחד. אומץ זה לעשות למרות שפוחדים, או לעשות יחד עם זה שפוחדים. לא לחכות שהפחד יעבור, הפחד לא יעבור. זה לא שמי שאמיץ לא פוחד. מי שאמיץ זה זה שעושה למרות שהוא פוחד. אותו דבר זה עם השינוי. צריכים, לא, אנחנו לא יודעים מה ילד היום הבא, כל מה שיש לנו זה היום, את היום הזה, וביום הזה זה כל יום בוקר מחדש, וכל בוקר מזמן לנו, אותנו להיות אמיצים, ולהתחיל את המחדש, ולעשות איזשהו שינוי. משהו לזוז. לזוז, לאנשהו. לזכור שאם זה קשה, אז בוודאי שזה שווה, כי שום דבר שלא שווה לא בא בקלות, או הפוך. כל מה ששווה לא בא בקלות. בוא נגיד את זה ככה. אז לזכור שככל שיש לזה שורשים יותר עמוקים, ככה זה יותר קשה. קודם ארצך, אחר כך מולדך, ורק בסוף בסוף הם התעקשנו מספיק וקילפנו מספיק שכבות, מגיעים לליבה של העניין, לבית אביך. הרבי מלובביץ' כותב שארצך זה מלשון רצונות, ארץ מלשון רצון. ואני חושבת שזה מאוד חשוב להסתכל על זה, כי אם קודם כל אנחנו צריכים, אומרים קודם כל מארצך, וארצך זה מלשון רצון,
אז התורה כאן מאוד מדייקת בהכוונה שלה, שהיא אומרת לנו, זה סדר נכון מאוד להתחיל עם ארצך, מכיוון שצריך להתחיל עם הרצון. כי אם אין רצון לזוז, ואם אין רצון לשנות, אז אי אפשר לעשות שום דבר. קודם כל צריך להיות, לנבוע מתוכנו רצון חזק ונחוש לעשות משהו שמתעקש, לעשות את הדרך המאוד לא פשוטה הזאת כדי להגיע אל הבית אביך הזה, לשינוי הזה שהוא עמוק ופנימי. כדי שאפשר יהיה להתמיד, כדי שאפשר יהיה להמשיך לצמוח ולגדול, חייבים רצון, חייבים להתחיל מארצך. אבל צריכים עוד משהו, לא מספיק רצון. הרבנית ימים המזרחי כותבת, לך לך היא פרשת הניסיונות. ללכת וללכת עוד יום ועוד שנה מבלי לדעת היכן הייעוד, מהי הדרך ומתי מגיעים. איך זה אפשר? בשביל כזה מסע אי אפשר. אי אפשר ככה לצאת לכזה מסע, לא לדעת לאן הולכים. צריך עוד משהו שילווה אותנו חוץ מנחישות של רצון אז, חייבים. כי אחרת איך אפשר ללכת לבד אלא לא ידוע? אנחנו לא יודעים לאן הולכים, ימינה או שמאלה, ישר, קדימה, אחורה, לאן? לאן הולכים? אז מה שצריך, זה צריך הדרכה. צריך מדריך. צריך מישהו שילווה את התהליך הזה. אי אפשר לבד. צריך מישהו שמכיר את הדרך, ויכול להדריך ולכוון ולייעץ במהלך הדרך שאנחנו עושים. וזה חייב להיות מישהו שאנחנו סומכים עליו מאוד, כי אנחנו הולכים על הלא ידוע, ולא ידוע זה דבר מפחיד. אז חייבים שזה יהיה מישהו שאנחנו סומכים עליו מאוד. וגם את זה אנחנו פוגשים בפסוק הראשון של הפרשה, ותכף אנחנו נגיע לזה. אני לא יודעת למה הכנסת את הקטע הזה דווקא כאן, אז אני אדבר איתו ואז נחזור למה שרציתי. יש כאן עניין, עוד עניין, שהרבי מלובאי שואל, למה התורה לא מזכירה את הגדולה של אברהם אבינו, שהוא כבר מגיל 3 בעצם הכיר את הבורא, ורק מציגה לנו אותו בגיל 75, בעוד שאצל נוח, אפילו לפני שהקדוש ברוך הוא דיבר אליו, התורה מקדימה ומספרת לנו על נוח, שהוא היה צדיק ותמים. אז הרבי מלובביץ' שואל, עונה, שמכיוון שאצל כל העמים, ההתקרבות לאלוקות, כן, תלויה בזה שהם מכירים את הקדוש ברוך הוא ומתקשרים אליו בצורה מוגבלת שבה אברהם אבינו היה קשור לקדוש ברוך הוא לפני שהקדוש ברוך הוא פנה אליו. ואצל עם ישראל הקרבה הזאת מתבססת על זה שהקדוש ברוך הוא פנה אלינו קודם, פנה אל אברהם קודם, רק אז אנחנו מתחילים. אז הייחוד הוא אומר של אברהם אבינו כיהודי והמעלה שלו לא מתחילים כשהוא התקרב לבורא, אלא מתחילים כשהקדוש ברוך הוא הבדיל אותו והתקרב אליו. אז אברהם אבינו לא יצא למסע הזה, שנייה רגע, הוא לא יצא למסע הזה שלו לבד. הוא לא יצא. הוא היה רגוע מאוד כשהוא יצא למסע הענקי הזה. ועזב את כל מה שנוח, ואת כל מה שמבוסס, ואת כל מה ששם, כי הייתה לו יד מכוונת, והייתה לו יד מדריכה. לאברהם אבינו היה מדריך לשינוי, היה לו מדריך למסע השינוי הגדול שלו. מי היה המדריך של אברהם אבינו? הקדוש ברוך הוא בעצמו. ואיך אני יודעת את זה? ואני כבר מסייגת כאן ואומרת לכם, לא קראתי את זה בשום מקום. זה אני. זה שלי. מאיפה אני יודעת שהקדוש ברוך הוא היה? כי כתוב, ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ובית אביך אל הארץ אשר אראך. ומבחינתי שאני קוראת את זה, זה לא אל הארץ אשר אראך, במובן כשתגיע לארץ שאליה אני מתכוון שתגיע, אני אגלה לך שהגעת אל הארץ הזה. או זה לא אל הארץ אשר אראך, במובן של כשתגיע לארץ ישראל אני אעשה לך טיול היכרות בארץ ואני אראה לך את הארץ, אני זה יכיר לך, אעשה לך היכרות עם ארץ ישראל. בעיניי זה אומר אל הארץ אשר אראך, הדגש הוא כאן על אשר אראך, אני אראה לך את הדרך. אנחנו הולכים אל הארץ ואני אראה לך, אני אראה לך את הדרך, אתה לא הולך על עיוור. אני איתך כל הזמן, אני מדריך אותך, אני מראה לך לאן ללכת, אני מוביל אותך,
אני מראה לך לאן להוליך את הרצון שלך. בעצם בפנייה של הקדוש ברוך הוא אל אברהם אבינו, הוא נותן לו את כל מה שהוא צריך להתחיל לנוע במסע שלו אל עצמו, אל הקדוש ברוך הוא, והוא נותן לו את ההבטחה שהוא יראה לו את הדרך, אל הארץ אשר אראך, אני אראך, אני אראה לך את הדרך, אני אתן לך את זה. זה פשוט, אני, פתאום זה קפץ לי מול העיניים, אמרתי, הנה, כי אחרת איך אפשר לצאת לכזה מסע מפחיד, שאומרים לך, לך, אבל לאן אני אלך? כשאני יוצאת מהבית, ימין או שמאלה, כאילו, לאן ללכת? אז הוא אומר לו, אל תדאג, אני אכוון אותך, אתה לא לבד, אני ה-GPS, אני סמוך, אני פה. אז אנחנו יודעים כבר שהתורה זה לא ספר היסטוריה, וזה לא סיפורים, זה הדרכה חיה ונושמת בשבילנו לתמיד, ובמיוחד כשאנחנו קוראים את הפרשה. אז אנחנו לומדים היום שאי אפשר לעשות מסע של שינוי ותהליך של שינוי בלי מדריך ובלי הדרכה. לא משנה כמה הבן אדם חכם, הוא מוגבל בגבולות של הגוף שלו. אדם, בגלל המוגבלות שלנו, לא יכול לראות את עצמו. זה בלתי אפשרי. הדרך היחידה לראות את עצמנו זה אם אנחנו עומדים מול משהו שמשקף לנו את עצמנו. אם לא היה לנו את הדבר הזה שמשקף לנו את עצמנו, בין אם זה מראה או זכוכית או מים, לא היינו יכולים לראות את עצמנו. אין לנו אפשרות להסתכל על עצמנו. לא יכולים. אנחנו מוגבלים בעניין הזה. אנחנו צריכים מישהו שיעשה את זה בשבילנו, שישקף לנו את עצמנו, כדי שנראה את עצמנו. כי לבד אנחנו לא יכולים, אוקיי? אז אני אומרת, אנשים משקיעים המון זמן והמון כסף כדי ללמוד איך להיות מהנדסים, איך להיות רופאים, איך להיות מורים, איך להיות לא משנה מה. אבל מה עם איך ללמוד להיות הורים? ועל מה עם איך ללמוד להיות בני זוג? ומה עם איך ללמוד להיות עם עצמנו, להתמודד עם עצמנו ועם עם ההתמודדות שלנו עם החיים עצמה? מה עם זה? בזה לא צריך להשקיע? זה כאילו אנחנו אמורים לדעת לבד? איך אנחנו יכולים לעשות זה לבד? אנחנו הרי לא רואים את עצמנו. צריכים הדרכה, צריכים מדריך. דווקא בדברים האלה, של הדברים הכי מהותיים של החיים שלנו, הדברים שהכי יקרים לנו, אלה הדברים, והמשפחה שלנו, בני הזוג שלנו, ילדים שלנו, אנחנו, זה מקור האושר או הסבל הכי גדול של החיים שלנו. ודווקא בדברים האלה, אנשים לא צריך הדרכה, לבד, נעשה לבד. וזה לא נכון לעשות את זה. צריכים הדרכה, במיוחד כשמבינים שנדרש תהליך של שינוי, שהדברים לא זורמים חלק. אצל אברהם בכלל השינוי התחיל כשהיה לו הכי נוח בעולם, אבל אנחנו כבני אדם מונעים בדרך כלל רק שלא נוח לנו. אבל אנחנו צריכים להבין שלבד אי אפשר לעשות את התהליך הזה, צריך מדריך. ובטיפול טוב, המטפל או המטפלת, הם עוזרים לאדם למצוא את התשובות שכבר קיימות בתוכו. עוזרות לבנם לגלות את עצמו. על ידי מה? על ידי זה שמשקפים דפוסי התנהגות, שהבן אדם בעצמו לא יכול לראות אותם. כי אף אדם לא יכול לראות את עצמו. אוקיי? אמרנו את זה. ובן אדם צריך להבין שהשינוי הוא קודם כל בשביל עצמו. במילים של הפרשה שלנו יש מסר מעשי. ההוראה הזאת של לך לך היא לצורך גילוי, במילים של רבי מלובביץ', הזהות האמיתית שלך כיהודי. אתה חייב לזוז כדי לגלות את זה. לא צריך להבין עם השכל, צריך פשוט להתחיל ולעשות. ומתוך העשייה תצמח ההבנה, מתוך העשייה יצמח הקשר. למה? מכיוון שאנחנו כבר קשורים עם הקדוש ברוך הוא בעצם הנשמה שלנו, במהות הנשמה שלנו, בגלל שהוא בחר בנו. אז הוא נתן לנו את היכולת הזאת להיות איתו בקשר שהוא מעל ההבנה השכלית הרגילה של בני אדם. זה הלך לך. ומארצך, צא מהארציות שלך. צא מהתאוות הגשמיות שלך, צא מהחיבור שלך לסיפוקים מיידיים. תתעלה על זה, ומולדך מההרגלים שאיתם נולדת. אל תעשה מצוות מתוך הרגל ומתוך שגרה שבה חונכת. תמצא בזה טעם, לחפש טעם בדברים. לכל דבר יש טעם, וכשמכניסים לזה טעם, נכנס התלהבות ונכנסת שמחה, וזה הופך להיות כיף. גם בלקפל כביסה אפשר לקפל בכיף, אפשר לשטוף כלים בנחמד או לא בנחמד. זה כל אחד תלוי מה הוא שם בתוך זה. מאיפה הולכים לזה? מבית אביך,
זה במקרה הזה זה לך בבחינת התרחק, להתרחק מהדברים שמושכים אותנו לכיוונים רעים, להתרחק מהדברים הרעים. ועל ידי כל הקיום של שלושת אלה אנחנו נגיע אל הארץ אשר אראך, נגיע אל המקום הזה שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו להגיע לארץ רוחנית אמיתית. אז יש דברים שאנחנו צריכים ללכת אליהם ויש דברים שאנחנו צריכים להתרחק מהם, אבל בכל מקרה אנחנו צריכים להיות בתנועה, כי זה או שמתקדמים או שנשארים מאחור. אי אפשר להישאר במקום בלי לזוז, זה לא בלתי אפשרי. ולמה? כי הזמן לא עוצר מלכת, הזמן כל הזמן זז. תחשבו על זה שזה כמו המסועים הנעים האלה בשדה תעופה, שיש המון המון ללכת ופתאום באמצע יש איזה כזה מין שרוך כזה שעומדים עליו והוא זז, מזיז אותך מהר בלי שאתה בכלל הולך. אתה עומדים וכל הדיוטי פרי חולף על פניך. את מכירים, אתם יודעים על מה אני מדברת? אוקיי. אז תחשבו שמישהו עמד על הרצועה וירד ממנה לשנייה. הוא אמנם עצר לשנייה, אבל המקום שהוא עמד עליו ברצועה כבר התקדם הלאה. זאת אומרת שמבחינת המקום שהוא עמד עליו על הרצועה, הוא זז אחורה. הוא נשאר מאחור. זאת אומרת שאין לנו מצב שבו אנחנו עומדים במקום. אם אנחנו לא זזים קדימה, נעצרים, הזמן ממשיך, ואנחנו בעצם זזנו אחורה, כי הזמן נמשיך. וככה זה החיים גם. אם לא זזים, אם לא מתקדמים, נשארים מאחורנית. וכדי להתקדם, כדי לחולל שינוי, צריך שהוא שינוי אמיתי, שינוי משמעותי, צריך מישהו שיראה את הדרך. כי לגמרי לבד זה אי אפשר. פשוט זה בלתי אפשרי. גם אברהם אבינו, אנחנו מתחילים עוד הפעם, כמו שאמרנו, פוגשים אותו בגיל 75, מתי? למרות שהוא עשה גדולות ונצורות ביחס לכל בני אדם אחרים, אנחנו פוגשים אותו, מתי? ברגע שהוא התחבר לקדוש ברוך הוא, או שיותר נכון, הקדוש ברוך הוא התחבר אליו, והתחיל את המסע שלו להיות מאברהם לאברהם אבינו. אז אדם שרוצה לעשות שינוי, צריך מדריך לשינוי, מישהו שידריך, מישהו שיהיה איתו. כתוב בפרקי אבות, יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר והבא דן את כל אדם לכף זכות. אז בספר הדי חדש של הרב מאיר ישראלאו, אבות לדור קוראים לזה, זה שלושה כרכים על פרקי אבות, הוא אומר, קודם כל רב זה מורה, זה מייעץ, זה משפיע, כמו שאני קוראת לו, מדריך לשינוי. דבר שני, הוא בא ואומר, צריך לשים לב למילה בפרקי אבות, עשה, עשה לך רב. יש כאן דרישה לעשייה, ועשייה זה דבר שדורש מאמץ. כדי למצוא מישהו שראוי בעיניך או ראוי בעינייך, צריכים להתאמץ על זה. זה לא משהו שנופל על הסף של הדלת, אלא צריכים להתאמץ על זה, להשתדל לחפש. והרב לאו שם את הדגש על זה שעשה לך רב זו בעצם עבודה על המידות. ולמה? כי אדם צריך לכפוף את עצמו בפני איזושהי סמכות. כי כדי לקבל ממישהו אנחנו צריכים להיות במקום נמוך יותר ממנו. כי מים תמיד זורמים ממקום גבוה למקום נמוך. אי אפשר לקבל אם נמצאים מעל. אפשר לקבל רק אם נמצאים מתחת. ומי שסומך רק על עצמו וחושב שהוא יכול לבד, עלול לטעות. ודבר הכי חשוב זה מהרמב״ם ורבנו יונה שאומרים שזה חשוב מאוד מכיוון לעשות לך רב, מכיוון שכששומעים דברים מפיו של בן אדם אחר הם נטמעים ונשמרים יותר טוב בזיכרון מאשר שבן אדם לומד אותם בינו לבין עצמו, עם עצמו לבד, גם עם הדברים מספר או זה. כששומעים את זה ממישהו זה נתפס אחרת. בעיקר הוא אומר הרב לאו, רב או מדריך לשינוי הוא גם חבר שיודע לתת עצה נכונה והכוונה אמיתית, שיודע לעודד ויעזור ברגעים קשים, ובעיקר זה מישהו שמכוון לטובתך. במילים של הרב לאו, מדריך שיתאים למידותיך ויביא לך תועלת. זה מה שהוא ממליץ. אז לך לך, רש"י אומר לנו, לך לך, ההליכה היא לך. ההליכה היא להנאתך ולטובתך. לך בשבילך, לכי בשבילך, לעצמך, לכי אל עצמך, למענך,
לטובתך. את רק תרוויחי מזה. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הקדושת לוי אומר, לך אל מקומך, לך אל השורש שלך. תגלי מי את. טלטלות הדרך הן עבורך, רק דרך זה לומדים. ואני מוסיפה, לא לשכוח לקחת מדריך טוב, שיראה את הדרך, שיעיר את הדרך, ושיהיה איתך לאורך כל הדרך. זה המסר שלנו להיום. לפני שאנחנו נשמע את השיר שלנו, אמן, אלא... אמן. אמן. אני רוצה לא לשכוח, אני בהרבה פעמים שוכחת להגיד את כל השמות שאנחנו מקדישים להם את השיעור. אז בשם כל ישראל, שהוא מוקדש לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פייגה ציוויה ואסתר לאה בצילה, משה מרסל בן דבורה ומוריה חיה בת סיגלית זהבה, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, לזכות המצפים לזיווג אגון בר קיימא, משורש נשמתם אדס בת אגר, רויטל בת בתיה, ישראל בן חיה, רבקה בת חיה, חיה אליזה בת מזלית, דנדן דוד בן סמדר, בר אליעזר בן סמדר ולאבדיל, להחלמה מהירה ורפואה שלמה ובריאות טובה גוף ונפש של אמיליה בת אסתר, שאלה שולה בת זינת, חנה בת שוליקה, הרב יעקב צבי בן ליבה, זה הרב זקס דרך אגב, הוא חולה במחלה, הרב שמריהו חיים יוסף בן פשע מרים, נועה בת תמר ופזית בת נעמי בתוך שאר חולי עמו ישראל. דרך אגב, אם אתם רוצים שאני אקדיש, אציין שמות בשיעור להקדשה, פשוט תשלחו לי לפני השיעור, ואני בלי נדר אכניס. אז השיר שבחרתי היום נקרא שירי סוף הדרך של לאה גולדברג, ובחרתי כמובן את מי שהלחין את השיר הזה, שזה שם טוב לוי, ואני אקריא לכם את המילים, כי ב-24 שורות לאה גולדברג הגאונית מסכמת לנו את סוד החיים ואת סוד השינוי. הדרך יפה עד מאוד, אמר הנער. הדרך קשה עד מאוד, אמר האלם. הדרך ארכה עד מאוד, אמר הגבר. ישב הזקן לנוח על אם הדרך, בצד הדרך. צובעה השקיעה סיבתו בפז ואודם. הדשא מבהיק לרגליו בתל הערב. ציפור אחרונה של יום מעליו מזמרת, התזכור מה יפתה, מה קשתה, מה ערכה הדרך. אמרת יום רודף יום ולילה לילה, הנה ימים באים בלבך אמרת, ותראה ערבים ובקרים פוקדים חלוניך, ותאמר הלא אין חדש תחת השמש. והנה אתה בא בימים, זקנת וסבת, וימיך ספורים, ויקר מניינם שבעתיים, ותדע כל יום אחרון תחת השמש, ותדע חדש כל יום תחת השמש. למדני אלוקיי ברך והתפלל, על סוד עלי כמל, על נוגה פרי בשל, על החירות הזאת לראות, לחוש, לנשום, לדעת, לייחל, להיכשל. למד את צפתותיי ברכה ושיר הלל, בהתחדש זמנך עם בוקר ועם ליל, לבל יהיה יומי היום כתמול שלשום, לבל יהיה עליי יומי הרגל. עכשיו אנחנו כבר נשמע את זה, אני רק אעשה כמו שלימדו אותי, לא פה, כן פה, כן פה, לימדו אותי לעשות שיתוף. איפה זה? למה אני לא רואה את זה? אוי ויזמיר. אולי זה? לא. נלמד אותך אחרי השיעור. כן, אבל כבר לימדו אותי. אבל כבר לימדו אותי, וזה פה, אני יודעת שזה פה. הנה, אני אשים את זה ככה, ונעשה את זה עוד הפעם. שימי את זה בבוקמרק. זה נמצא שם, זה פשוט לא היה פתוח. עכשיו זה פתוח. הנה, נעשה את זה. אופטימוז, שר, ואני אגביר אצלי עד הסוף. ווואלה.